בוקר טוב, יום שני, מסכת יבמות, דף קי"ב. הגמרא מצטטת משנה במסכת נדרים. שלוש נשים יוצאות ונוטלות כתובה. כלומר, שלוש נשים יכולות לבוא ולומר, יש להן טענות ומגיע להן כתובה. אחת מהן האומרת, טמאה אני לך. כלומר, היא אומרת, אני נאנסתי. היא אשת כהן, והיא אומרת, נאנסתי. או, השמיים ביני לבינך. כלומר, אתה לא מתנהג בי כמו שגבר מתנהג עם אישה. כלומר, הוא אינו מסוגל להוליד. או, במקרה שנטולה אני מן היהודים. כלומר, היא אומרת שקשה לה לקיים יחסי אישות, ולכן היא רוצה להוכיח לבעל שהיא לא רק איתו בבעיה, אלא עם כל העולם. אז היא אומרת, אני אוסרת על עצמי את כל הגברים. חזרו לומר, עם כל הכבוד, בכל שלושת המקרים האלה, אישה לא תהיה נאמנת. למה? כי יכול להיות שהיא תאמר את הדברים האלה, למרות שהם אינם נכונים, שלא תהיה אישה נותנת עיניה באחר ומקלקלת על בעלה. אז אם כן, אם אישה אומרת, טמאה אני לך, צריכה להביא ראייה, השמיים ביני לבינך יעשו דרך בקשה. כלומר, אם היא אומרת, בעלה איננו יודע, איננו יכול לתפקד במיטה, אז יעשו דרך בקשה. רש"י אומר, מה יעשו דרך בקשה? לבעל להתנהג עמה מנהג יפה. מדברי רש"י משמע, שהבעיה היא שהוא לא מתנהג איתה יפה, אבל לכאורה לא זאת הייתה הבעיה. הבעיה הייתה שהוא לא מסוגל לבוא עליה כדרך בני אדם. אז מה שייך להגיד שהתנהג יפה, לא התנהג יפה. אומר תוספות, פרש רבנו תם, יתפללו למקום וייתן להם בנים. כלומר, אם האישה באה ואומרת, הרי הוא הרי בכלל מכחיש, אבל האישה באה ואומרת, הוא לא מסוגל לתפקד מינית, אז אומרים, אוקיי, אז בוא נתפלל על זה, מה את מתייאשת? ורבנו תם פירש, יעשה סעודה ויפייסה. שזה בכלל נראה מוזר, מה זה יעזור שהוא יעשה סעודה ויפייס אותה? האם העובדה שהוא יעשה סעודה ויפייס אותה יגרום לכך שהוא יתחיל לתפקד מינית? האם יכול להיות שבעצם רומזים לנו כאן בדברי תוספות, שאולי חלק גדול מהבעיה של התפקוד המיני של הבעל נובע מזה שאין יחסי קרבה, שאין יחסי אינטימיות, שאין יחסים ראויים ביניהם. ולכן אומרת המשנה, יבקשו, מה זה יבקשו? יבקשו, פרשו של דבר, שיעשו דרך בקשה, יארגנו איזשהו דרך פיוס, איזשהו דרך חיזור. זה בעצם המשמעות של יעשו דרך בקשה. אוקיי, אז זה נושא אחד. הנושא שני ששווה להתעכב עליו, הוא כל הדיונים שמופיעים בדברי הגמרא, על ההבדל בין שוטה לבין חרשת. הגמרא אומרת, הגמרא שואלת, יש לנו משניות שלמות שמתארות את הנישואים של פיקח של חרש לחרשת, של פיקח לחרשת או של חרש לפיקחת וכדומה. והשאלה היא, למה חכמים תקנו נישואים לחרשת ולא תקנו נישואים לקטנה? אז הגמרא אמרה, מה יש לחרש וחרשת תקנים לרבנן נישואים? ומה ישנה שוטה ושוטה, דלא תקינו לרבנן נישואין. למה כאן כן תקנו וכאן לא תקנו? אומרת הגמרא, תשובה מדהימה. שוטה ושוטה, דלא קיימה תקנת דרבני, דרבנן, דאין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת, לא תקינו לרבנן נישואין. כלומר, אין אפשרות בנוהג שבעולם, אין אפשרות ששוטה עם שוטה יוכלו לחיות ביחד, כי אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת.
רואים איך הגמרא מבינה ברגישותה הגבוהה, שיש מערכות יחסים שהן בלתי אפשריות, ולכן גם אם בלית ברירה אנחנו נכיר בהם, אבל ודאי לכתחילה אנחנו לא נתקן מסגרת כזאת. כשמתקנים על חירש וחירשת, פרושו של דבר שהם לא שותים במאת האחוזים, שיש אפשרות לטיפול ושיפוץ. שלום, שלום.